בבקשה ממכם, אל תזלזלו בתחום מיזוג האוויר. אני מכיר עשרות לקוחות שאני מגיע אליהם מדי שבוע, שעשו להם מיזוג אוויר ב1.5 שקל, ובסופו של דבר נאלצים להשקיע עוד עשרות אלפי שקלים כדי להחליף את מערכת המיזוג שיש להם בבית. למה? הכל בגלל שהם זלזלו בשלב התכנון ובשלב של מערכת המיזוג והעבודה וחומרי הגלם האיכותיים. אתם צריכים חברה שיודעת את העבודה, ובסוף שתהיה הכי מקצועית שיש. שלום, שמי תמר בן 28 מרמת הגולן. יש לי חברת מיזוג כבר 5 שנים, והאמת שזה לא התחיל מלפני 5 שנים, זה התחיל עוד מגיל 14. בגיל מאוד צעיר היה לי פשן למקצוע הזה, ואהבה מטורפת. בגיל 18 התגייסתי לצבא, שירתי ביחידת אגוז כמפקד ולוחם, השתחררתי לאחר 3 שנים ופתחתי את חברת עולם האנרגיה והמיזוג. החברה היום יודעת לתת מענה בהיקף מאוד רחב, משלב הייעוץ, התכנון, הביצוע, ההספקה וההתקנה, ואף אחריות לאחר העבודה. החברה בפריסה ארצית כמעט בפריסה מלאה, מקריית שמונה ועד לירושלים. אנחנו יודעים להגיע לכל מקום ולתת את המענה ללקוח. מהניסיון שלי בכמה שנים האחרונות, ובכלל עוד מגיל מאוד צעיר בתחום, אני יודע לתת היום פתרונות מדירות חדשות מקבלן, עד דירות משופצות ועד לווילות בסביון ובקיסריה. החברה נותנת גם את שירותיה בתחום הפרטי, הציבורי והמסחרי. כלומר, אנחנו עובדים היום גם עם קבלנים ויזמים, גם עם הלקוחות הפרטיים וגם עם מוסדות ועיריות. כשפתחתי את החברה, פתחתי אותה עם סט ערכים ודברים שמאוד היו חשובים לי. הדבר הראשון הוא סדר וארגון. הדבר השני הוא שקיפות מלאה לאורך כל הפרויקט. הדבר השלישי הוא איכות חומרי הגלם שאנחנו עובדים איתם. אז אם אתם בונים, משפצים או קונים בית חדש מקבלן, לסיכום, תמשיכו לגלול בדף הנחיתה, להכיר את העבודות שלנו, לראות את ההמלצות של הלקוחות שלנו, ואנחנו נתראה כבר בצד השני.